שלום, כאן ציפי לבנה, אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, וברוכים הבאים ללייב השבועי ציפי לייב. השבוע עשיתי משהו שלא עשיתי מעולם. הרגשתי שאני קצת מתרוקנת מבפנים, שקורה לכולנו מתישהו, ובאמת הרגשתי ש... לא יודעת, פתאום עלה בי איזה צורך ללכת להיות בשקט. לא רק להיות בשקט ככה לחבות את הטלפון או לא יודעת, להיות באמת בשקט. בשקט גם חיצוני וגם פנימי. התחלתי לחפש רטריטים. עכשיו, רטריט מעכשיו לעכשיו, זה היה ביום חמישי שעבר, מעכשיו לעכשיו לא כל כך קל למצוא, בדרך כלל זה סדנאות וזה סופי שבוע ואני רציתי ראשון שני. קיצור מצאתי רטריט אישי שממש תפרו לי בדיוק לפי מה שאני רציתי, לפי הצרכים שלי בחוות שעל שליד נהריה. ורק אני ממליצה מאוד. ואני גם לא מכירה, אני לא בקיאה בעולם המדיטציה, עולם כאילו היוגה או כל הדברים האלה, אבל באמת רציתי להכיר ועשו לי שם היכרות מקסימה. ובאמת יומיים ולילה אחד ויומיים פשוט התכנסתי פנימה לאיזושהי התבוננות פנימית והייתי בשקט. הייתי בשקט גם מבחוץ וגם מבפנים. ולא ציפיתי וגם לא קרה שהיו איזה הערות מי יודע מה לגבי המסע שלי בתור יועצת להתמכרות לאוכל, בתור אחת שעוזרת ומלווה אנשים שמתמודדים עם התמכרות לאוכל או התמכרות לסוכר ורוצים לעשות תהליך של גמילה ולבנות מחדש את הקשר שלהם עם האוכל. לא הגעתי לאיזה שהם וואוים או הערות מי יודע מה בעניין. אבל כן עלתה לי שאלה מאוד מאוד חשובה ששאלתי את עצמי כשהייתי שם. כי אמרתי להם שאני לא אוכלת סוכר ולא אוכלת קמח, אני גם לא כל כך אוכלת מוצרי חלב, גם פירות עושים לי לא טוב, אז אני לא אוכלת פירות, והיו לי הרבה מגבלות באוכל. אני שמחה לומר, כנראה שהם כבר רגילים לכל מיני שיגונות של אנשים, אז הם היו מאוד מאוד גמישים בעניין. אבל אחד מהדברים שאני ניסיתי לעשות, שזה משהו שאני מאוד ממליצה ללקוחות שלי במהלך הסדנה הקבוצתית של משקל בריא וראש חופשי, אחד מהתרגילים שאני נותנת זה לעשות ארוחה בסגנון של קשיבות, מיינדפולנס, כן, שזה באמת לפני שאוכלים להתבונן רגע באוכל, לראות מה זה אומר בשבילי, למה בחרתי את זה, מה אני אוכלת ראשון, איך זה מרגיש לי בזמן שאני אוכלת, איזה רגשות מתעוררים בי בזמן האכילה, ממש לתת את כל תשומת הלב לחוויית האכילה. זה איזושהי ארוחה מונחת שאני ממש מדריכה את המבורכות, אלה שעושות משקל בריא וראש חופשי, זה ראשי תיבות של מבורך, שאני בהחלט אומרת להן לעשות, ואיזה כיף לקבל את הלייקים והלבבות האלה בזמן הלייב, תודה רבה. אז עשיתי את זה. עשיתי את זה בכל ארוחה כשהייתי ברטריט הזה, במקום הזה בחוות שעל. ואחת מהשאלות המאוד מאוד חשובות שפתאום עלו לי, ושאני רוצה לשתף אתכן, שאני חושבת שכל אחד ואחת צריכים לשאול את עצמו. ושאלתי את עצמי, האם אני אוכלת רק דברים או רק בצורה שהאוכל אוהב אותי בחזרה? וזה ממש היה בשבילי שאלה אקסיסטנציאלית, איך אומרים זה? כאילו שאלה ברת משמעות מאוד מאוד גדולה. שהבנתי שהיום אני רוצה לחיות בחוויה כזאת שאני אוהבת אוכל שאוהב אותי בחזרה. האוכל הכי טעים, הם הגישו אוכל מאוד טעים, זה הצמחוני, טבעוני, האוכל היה מאוד טעים.
אבל מה שהיה לי הכי טעים היה סלט. וזה לא מובן מאליו. זה היה ממש מהמקום שהמנה שהכי ריגשה אותי, שהכי נהניתי ממנה, היה הסלט. הם הכינו סלטים מאוד טעימים. לא כאלה פנסי, אבל לי זה היה יותר טעים מכל התבשילים האחרים. והבנתי שהיום אני רוצה להיות במקום, הבנתי שאני היום במקום שבעיקר, כן, אני אוהבת אוכל שאוהב אותי בחזרה. וזה קצת אפשר לדמות את זה, כמה, כאילו, אולי היה לכם פעם סיטואציה כזאת, שהייתה מישהי או מישהו שהם מאוד פופולריים, ורוצים להיות חברה שלהם, ומנסים לרצות אותם, ומנסים להתקרב איתם, ולהתבדח איתם, והם ממש לא בעניין, הם לא מגיבים, לא רק או שהם מתעלמים, או שהם אפילו קצת מעליבים, או אפילו הרבה, או דוחים, ולא עושים טוב בחזרה. אם זה היעלמות, או אם זה ממש אפילו בכוונה לא עושים טוב בכוונה. ואני עדיין, כאילו, וואלה, כאילו, זאת בחורה שאולי הייתי מאוד רוצה להתקרב אליה, והיא ממש ממש לא בעניין. היא לא אוהבת אותי בחזרה. עכשיו, קודם כל, זכות של כל בן אדם, לאהוב או לא לאהוב אותי, זה ברור שלא כולם יאהבו אותי. זה נתון. אבל מגיע איזשהו שלב, אם הייתם, אני מניחה שהייתם בסיטואציה כזאת מתישהו, או אולי סיטואציה כזאת של מישהו או מישהי, כן, בן אדם שהיה קרוב אליכם, שפתאום החליט שהוא לא רוצה להיות יותר קרוב, שהוא לא רוצה את הקשר קרבה יותר, ודוחה, והודף אותך, או אותך. הייתם בסיטואציה כזאת פעם? אם כן, תגיבו כאן למטה, גם אם אתם רואים את ההקלטה. ואם כן, מה קורה אז? מגיע איזשהו שלב, בדרך כלל, שנגיד, אם זה לא 50-50, אם אין פה איזה יחסי גומלין של אני אוהבת ומקבלת גם אהבה בחזרה, אז כנראה שצריך לסיים את הקשר. כנראה שצריך להיפרד. ולפעמים זאת פרידה כואבת. יש קבוצת תמיכה לבוגרי התוכניות שלי שמתקיימת פעם בשבוע. זה תוכנית המשך לתוכנית שלי. והעלינו את השאלה הזאת אתמול, ומישהי באמת התחלקה, שהייתה לה חברה בעבודה מאוד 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 טובה, שאותה חברה החליטה, אחרי הרבה מאוד שנים של קרבה מאוד גדולה, שהיא לא בעניין, היא לא רוצה את הקרבה הזאת יותר, והיא לא דיברה עם החברה, לא חשפה את הדברים, פשוט כאילו שידרה תשדירים שהיא לא בעניין, וזה היה כואב. אותה בחורה אמרה שזה היה תהליך מאוד כואב, אבל באיזשהו שלב היא הבינה שהיא צריכה להתנתק, היא צריכה לסיים את הקשר הזה, כי אם אין פה יחסי גומלין של אני אוהבת ואוהבים אותי בחזרה, אז אין בשביל מה לשמר את, לנסות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם לקיים את הקשר הזה ולחיות את הקשר הזה ולטפח את הקשר הזה. ואני אומרת שזה גם נכון לגבי האוכל שלנו. אם אוכל, האוכל שאתם אוכלים לא אוהב אתכם בחזרה, אולי צריך לסיים את הקשר. מה זה לא אוהב בחזרה? אם אני אוכלת מאכלים והם בסוף משמינים אותי, אם אני אוכלת מאכלים והם גורמים לבעיות בריאות, אם זה בעיות סכרת או ליתר לחץ דם או שומנים בדם או בעיות במערכת העיכול, או זה פשוט גורם לי להרגיש נפוחה ולא טובה, אם אני האוכל שאני אוכלת, כן, גורם לי לאובססיות וכמיהות, ולהרגיש כל הזמן שאני חייבת משהו, חייבת משהו, חייבת משהו, אז זה אומר שהאוכל שאני אוהבת לא אוהב אותי בחזרה. הוא מזיק לי, הוא הודף אותי, הוא דוחה אותי. וזה לא האוכל שאם אנחנו נאכל אוכל שאוהב אותנו בחזרה, הקשר שלנו עם האוכל יהיה קשר בריא. זאת אומרת, המאכלים שאני יודעת שיש לי קשר בריא איתם,
אני רוצה לפתח את הקשר הזה, לטפח את הקשר הזה. אלה המאכלים שאני רוצה לרדוף אחריהם, ולהתאמץ להיות בחזקתם, כאילו בסביבה שלהם. מאכלים שגורמים לי נזק, לא משנה גם אם אני אוהבת אותם, אם הם לא אוהבים אותי בחזרה, מתישהו אולי צריך לנתק את הקשר, לשנות את הקשר, להתנתק. כי אם ניסיתי להיות פחות חברה, אבל שנשתה רק כוס קפה אחת לכמה זמן, כמו שאומרים, לאכול הכל במידה, עבד בשבילכם? אם זה עבד בשבילכם, יופי, יש לכם קשר טוב. האוכל הזה אוהב אתכם בחזרה, אם אתם יודעים לאכול שוקולד, או גלידה, או לא יודעת מה, כל מיני לחמים, או בצקים, כאילו מאפים, ואתם יוכלים לאכול קצת, שזה טעים לכם, אבל זה לא פוגע בכם, לא במשקל, לא בבריאות, לא בהרגשה הכללית, על הכיפק. האוכל הזה, אתם יודעים לאהוב את האוכל הזה, בצורה שהאוכל הזה יאהב אתכם בחזרה. אחת לכמה זמן, בחגוגי משהו קטן. אבל יש אנשים שכל הזמן רודפים אחרי המאכלים האלה, בניסיון להיות בקשר קרבה, והקשר הזה לא עובד, כי האוכל הזה לא אוהב אותם בחזרה. כי הם לא יודעים להתנהל בקשר הזה, בצורה שבאמת אוהב אותם בחזרה. ואז, כמו אם אולי חברה שפעם הייתה טובה, ועכשיו כבר לא מעוניינת בחברתך, אולי הגיע הזמן לנתק קשר. ולהיפרק. כי להישאר בקשר עם דברים, לא משנה אם זה בן אדם או דבר או משהו, כן, חומר למאכל, שהוא לא אוהב אותי בחזרה, אין טעם. זה רק יביא לנזק. וזה המקום שאני רוצה להביא בחזרה. אז מה שאני רוצה להציע לכם, תחשבו. אגב, זה לא חייב להיות מאכלים ספציפיים, לפעמים זה גם התנהגויות סביב האוכל. כן? האם אני מתנהגת עם האוכל בצורה שאני אוהבת את האוכל והוא אוהב אותי בחזרה? קשר בריא, קשר של יחסי גומלין בריאים ומאוזנים. כי אם אני אוכל, מחסלת כמויות של אוכל בריא מול המקרר פתוח עם הדלת פתוחה, אז זה לא... אני לא אוהבת, כאילו האוכל לא יאהב אותי בחזרה, ואני גם לא מכבדת אותו, ולא מכבדת את עצמי. אז, אבל בעיקר, בעיקר זה באמת, זה בעניין של המאכלים. ואיזה אוכל 100% אוהב אותנו בחזרה, זה האוכל שעושה לנו טוב, אם זה מבחינה פיזית, מבחינת ההרגשה, שאנחנו יודעים שזה האוכל שהוא בריא לנו, ונכון לנו. אוכל אמיתי, כן? אוכל שבא מהטבע. אוכל שהוא קרוב לצורה הטבעית שלה. זה האוכל שאוהב אותנו בחזרה. וכמובן, שכל אחד יש לו את המאכלים שאוהבים אותו בחזרה, והמאכלים שלא אוהבים אותו בחזרה. אז זה מה שאני רוצה להציע לכם השבוע, בתור משימה. תתחילו לחשוב איזה מאכלים אוהבים אתכם בחזרה, שכדאי איתם, לטפח את הקשר, לפתח את הקשר ולהגדיל את הקרבה אליהם. אז יופי וכיף יעל, אני נהדר שאהבת את המטאפורה. אם אתם רואים את ההקלטה של הלייב הזה בערוץ היוטיוב שלי או כאילו על העמוד פייסבוק שלי, בבקשה תנו לייק. אם אתם חושבים שזה חשוב שאנשים ישמעו אותו, אז תעשו שיתוף, שתפו, אם אתם רואים את זה באימייל, העבירו את האימייל הזה לאנשים שאתם חושבים שיכולים להרוויח מזה. ואני כמובן, אם אתם הייתם רוצים לטפח קשר טוב וקשר של אהבה עם מאכלים שאוהבים אתכם בחזרה, אבל אתם לא מצליחים לעשות את זה לבד, אני כאן לעזור לכם להביא אתכם למקום הזה. שיהיה לכם המשך יום טוב, ערב נפלא, המשך שבוע נפלא, ואנחנו ניפגש בשבוע הבא שוב בציפי לייב. להתראות.